כן, אני לא יכול לדבר כזה, את יכולה להתקשר עוד שעה? טוב, תודה, תודה. הלו? היי, מה קורה? חיכיתי לשיחה מכם, כן, אני פשוט לא יכול לדבר עכשיו, אני אשמח למספר ישיר שלכם ואני אחזור אליכם עוד חצי שעה? כן, בטח. 0-5 קיבלתם שיחה ממקום עבודה אליו שלחתם קורות חיים ואתם לא פנויים לשוחח? ראשית, אל תבקשו מהצד השני לחזור אליכם. תבקשו מספר טלפון ישיר אליו תוכלו לחזור וצרו קשר כשתתפנו לשיחה. שיחה טלפונית ממעסיק עשויה להיות ראיון עבודה לכל דבר, ולכן חשוב להיות זמין, קשוב ומרוכז, ולדאוג שאתם נמצאים במקום פרטי ושקט.